קוראים לי בדרנה מוחמד, למדתי פה תואר ראשון, שנה ראשונה. אני מורה בבית ספר במשרד חינוך ביום אל-פחם. אפשר להוציא את כל הרגש שלי בכלי הזה, בעוד. אני מרגיש אותו. אונו נתנה לי לקפוץ כאילו בפרסום, באולפן פה, גם הוצאנו שיר בזכות אונו גם לרדיו, למדנו סאונד, להקליט אולפנים, גם עוד מוזיקה ערבית, ראיתי איך מלמדים ברמה גבוהה.